שעם ישראל משמר ראש השנה, אז זה חיזוק על קידוש החודש, שביום ראש השנה שעושים שני ימים טובים, ונעשה קידוש החודש בראש השנה, שכל ישראל מתקבצים, הוא קו זכות לישראל, שבמשך כל הדורות קיימו וקיבלו היהודים מסורת חכמים. ואז זה נעשה לקו זכות לסנגוריה לישראל. אבל מי שאין בו אמונת חכמים, הוא חס ושלום לבטל את זה. ועל ידי זה נפגם הדיבור שלו. ועל ידי זה חס ושלום הדיבור שלו לא נשמע בשמיים, והשם ברוך הוא לא מקבל תפילתו. בגלל זה. וקידוש החודש נעשה על ידי שאומרים מקודש מקודש, וראש בית דין אומר מקודש ונעשה קידוש, ועל ידי זה נעשה הקדושה בדיבור. כי דיבור המשמעות שלו שהוא חלק מהאדם. וברגע שחס ושלום יוצא ואין קשר לדיבור, אז הדיבור יצא מן האדם, ואז הדיבור נהפך לאיסור. כמו בעניין נדרים. בדין נדר, שאדם נדר נדר לפני השם ברוך הוא, חל איסור על האדם לעבור על אותו דבר שהוא נדר בו. זאת אומרת שהדיבור של האדם יכלול כל רמח איבריו ושס הגידיו באיסור בגלל שיצא מדיבורו. נמצא שבכוח הדיבור לאסור את האדם וחז ושלום נמהר עליו פורנות שלו. ואז יובן למעשה למה עושים מטרה בראש השנה, ערב ראש השנה, שעושים מטרת נדרים, ובערב היום הכיפורים עושים מטרת נדרים, בשביל להראות להשם ברוך הוא שאין לנו חז ושלום דיבור אסור, בשביל שאין לנו פגם אמונת חכמים. כי בין הדיבור לבין המחשבה שזה אחד. הדיבור ברגע שיוצא מלב, אז הוא נעשה אחד במחשבה. אז הוא מסביר השערי תשובה בסימן תו קוף פי א', מביא את המרן החידה שהביא את השח, שכתוב שיש ראיה לזה מהתורה, שכתוב בפרשת מתות ספר במדבר, פרק למד פסוק ג', לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה, לא יחל דברו ככל את מה שיוצא, האלול, הראשי תיבות. ואם ראשי תיבות אלול הזה יוצא, הוא רמז מכאן להתרת נדרים, שהתרת נדרים הזה צריך לעשות אותו בזמן הזה של חודש אלול, בשביל להתיר כל נדר, שנוכל לבוא לראש השנה בנקיות, ולא יהיה לאדם חס ושלום דבר שהוא אסור בו, בשביל שלא יהיה לו פגם בדיבור שלו, או במה שהוא עושה. ועל ידי זה יקשר אותו להיות אחד. ובזמן הזה שדיבור חס ושלום יש בו איסור, אז הוא מתרחק מן האדם, ואז הדיבור שלו בשבי, והוא לא יכול לשוב להשם. ועל זה יובן מה שאמרו במסכת נדרים, דף כף ג' עמוד ב', שאדם עומד על ראש השנה, בערב ראש השנה, ואומר שכל מה שהוא עתיד לדור יהיה בטל, שהוא עושה מחאה גדולה מערב ראש השנה הזה, שכל מה שהוא עתיד לדור, כל הנדרים כולם יהיו בטלים. ורב דימי בשם אחווה דרב ספרא, במסכת נדרים בדף ע"ז עמוד ב', שאמר שחס ושלום כל אדם שנדר נדר נקרא חוטא, שכל הנדר נקרא חוטא, אדם שנדר נדר, אף על פי שמקיימו נקרא חוטא, לכן בסך התענית בדף י' א' עמוד א', לכן פסק השולחן ערוך ויורה דעה בסימן ר' ג' בסעיף א', ובסעיף ב' כתב אחר אדם נדרו פנקסו נפתחת, אז כתב עבר היטב, מה זה פנקסו נפתחת, מה הכוונה? זה מסביר שנפתח הפנקס שלו, הפנקס שלו נפתח לשלם גמולו על שר גמל, כל ההבנות שלו, שם ההבנות שלו סדורים לפני השם ברוך הוא, ושם ישלמו לו את הגמול שלו שהוא עשה לפני אדון השמיים והארץ. בגלל הדיבור, בגלל הדיבור שלו, אז הוא נעשה פגם. והדיבור שלו יביא אותו לזה שהוא יקבל עונש על הדיבור שהוא לא עמד בו. כי כל הצרות של האדם באים שהוא לא משלם בדיבור. והשם ברוך הוא עומד על הדיבור של האדם, והוא מקפיד על הדיבור של האדם, כמו שדוד המלך אומר בתהילים, בפרק נון, בפסוק י' ד', זבח לאלוהים תודה ושלם לעליון נדריך. השם ברוך הוא רוצה שתשלם לו את הנדר שלך, את מה שנדרת, מה שהבטחת, מה שהוצאת מפיך, תקיים, תעמוד במה שאמרת,
אם אתה לא עומד בדיבור שלך, אז הדיבור שלך הוא חוץ ממך, הוא לא שייך אליך, ואין לך במה להיאחז, כי האדם צריך להיות חלק מדיבורו. שאדם מדבר אחד בפה ואחד בלב, ושאדם לא מדבר עם ליבו ושווים, אז חד ושלום נפגע משם הוויה ועדנות, ומפריד בין שם הקודש ושם הוויה ועדנות. שם הוויה כנגד הקול שלו ועדנות הדיבור, ונעשה גם חד ושלום ופירוד. והדיבור בלב ופה שווה גורם לייחוד קודש בריחו שכינתה ולקירוב הגאולה. ומה שגורם בראש השנה שכולם מתקבצים ביחד ומאמינים בהשם ברוך הוא. אז בשביל זה עושים את המחאה, עושים מחאה וגילוי דעת, שזה מועיל על העתיד, כמו שהשולחן ערוך פסק ביורדיה וסימן רשות א', שמועיל על העתיד לעשות מחאה על העתיד למה שעתיד להיות. והם מתקבצים 10 מנתירים לנדר אחד, בסימן רכ"ח סעיף א', גם פסק השולחן ערוך ביורדיה, תועיל התרת נדר שכולם יעמדו 10 נדר אחד. אז באמת איפה הם מבין שזה רק בשעת הדחק ולעשות ולא בלכתחילה, שעושים בדיעבד, לא עושים בלכתחילה לעשות את זה בשביל שלא יגרום לפירוד בין השמות, בין כל מה שבן אדם עושה, אז הכל יהיה אחד ממה שעושה לפני השם ברוך הוא. אז משמעות של מחשבה ודיבור ומעשה שיעשה לפני השם בכוונה ובהירות הדליבה וברצון ובחיות, אז הוא מנקה את עצמו מכל רע, ומתקרב להשם, כי הוא מראה לפני השם ברוך הוא, הנה דיבורי, זה אני. כי מה שהאדם בא לפני השם ברוך הוא זה הדיבור שלו. וברגע שהדיבור שלו אסור, והוא לא עומד בדיבורו, אז עם מה הוא יבוא לפני השם? אז בשביל זה בערב ראש השנה מתירים את הנדר. בשביל לבוא לפני השם ברוך הוא, להגיד שאין בנו נדרים, ואין לנו שייכות לנדרים, ואנחנו לא קשורים בנדרים. ואין לנו עסק עמהם, ואנחנו חד ושלום לא רוצים לתכתה בעניין הזה. אז זה יובן באמת מחלוקת הראש של רבנו תם. יש מחלוקת בין הראש לרבנו תם בדין כל נדרה, בסימן תף רשות ת' בטור, הביא בעניין כל נדרה שאומרים בערב יום הכיפורים, מה העניין של כל נדרה להגיד אותו? האם כל נדרה יש בו עניין של קבלה, של בן של דם יקבל לעתיד, על כל מה שהוא ימחל לעתיד לראש, שזה דעת הראש? זה בדעת רבנו תם שהוא לבטל את כל מה שהוא נדר עד היום. והחילוק הוא יהיה למעשה שאם נגיד כל נדרה, אז שבן אדם יגיד כל נדרה שיבואו לפני התרת נדרים, אז אנשים שהבעלים שלהם לא כיוונו עליהם בזמן הזה של התרה שעושים, יכוונו לצאת כל הרווקות שאלו שאין להם, אז יעשו להם בהתרת כל נדרה, שיתירו להם על כל מה שהיה וכל מה שעתיד לבוא. בשביל שלא יהיה לאדם חלק וקשר בנדר, בשביל שיבטל ממנו נדר ולא יהיה בו שייכות לנדר. בזמן הזה שהוא יבוא, הוא מגלה דעתו על מה שעתיד להיות, ואז הוא מבטל את כל מה שהוא עשה גם. בשביל זה אומרים כל נדרה. אז הוא כותב השל"ה הקדוש בעמוד התשובה, מסביר ואות א' על ההתחלה, שעושים את המחאה, שעושים את הנדר, מה שעברו בנדרים בדף כ"ג עמוד ב', שהבן אדם יעמוד, יעשה תשובה בערב ראש השנה, יקבל כל נדר שאני עתיד איתו יהיה בטל מכאן ולאבא, עושים בערב ראש השנה, ועושים בערב יום הכיפורים. ואז מתבטל כל מה שחל על האדם, והדיבור יחזור בראש על ההתחלה. ואז יחזור הדיבור גם מההתחלה שלו, ואז הדיבור יחזור בצד שהוא מותר אצלו ולא אסור אצלו. שאם יגידו שדיבור אצלו אסור, אז לא יהיה שום פגם, כי דיבור יהיה מותר בין בתחילה, ודיבור יהיה מותר בין בסוף. כי אני בערב ראש השנה התרתי הדיבור שלי מהתרה, ובערב יום הכיפורים התרתי הדיבור שלי מהתרה, ואז הדיבור שלי כבר איננו אסור, כי אין אצלי אבון נדר, ובגלל שאין אצלי אבון נדר, והתירו לי חכמים שבית דין יכול להתיר את האדם, שרק חכם יכול להתיר לו את נדרו, אז על ידי זה החכמים, שזה אמונת חכמים, שזה קדושת ראש השנה, וזה הקידוש ראש חודש, והקידוש החודש והכל, הם מתירים את האדם מן הנדר שלו, מהדיבור האסור שלו, ואז הוא יכול לחזור להיות אדם. כי כל עוד שאין לו את אמונת חכמים שיתירו אותו מהנדר שלו, מהאיסור שלו, אז הדיבור שלו בגלות. ואז הדיבור שלו נמצא באיסור. ושדיבור נמצא באיסור, אז הוא לא יכול להתפלל כמי שמיה. כי איך אני אתפלל לפני השם ברוך הוא והדיבור איננו? כי אין דיבור.